עצמך, אני לא יודע מה אני רוצה, יש לי בעיה, אני רוצה לדעת מה אני רוצה, אז אם אני יודע מה אני רוצה, זה טוב, אם לא זה רע. זה נקרא הפרדה של טוב ורע. אני רוצה שאתה תהיה מרוצה תמיד, שאתה תגיד גם אם אני יודע מה אני רוצה, גם אם לא, זה טוב לשניהם. לא הבנתי, אבל אני לא ככה. אז מה כן? לא, אני כרגע לא יודע מה אני רוצה, אבל אני אולי יודע שאם אני לא אתחיל לפעול ולעשות דברים, אז בעתיד יכול להיות ש... יהיה לך בעיה. שיהיה לי, שזה הפריע לי. אז אני רוצה להביא אותך למצב שלא משנה מה יהיה לך, בעתיד יהיה לך טוב. אוקיי. תעודת ביטוח, בחינם. אוקיי. כמה זה עולה? בחינם. תבין אותי, יש לך תעודת ביטוח שלנצח יהיה לך טוב. ראית, מה שתרצה יהיה לך את הביטוח. אוקיי. נכון? אתה יכול להגיד שאתה כזה? אני לא כזה, אני אבל אלמד אותך איך. אוקיי. אתה תבדוק, תראה אם זה עובד, עובד, לא עובד, לא עובד, מה זה משנה אם אני כזה או כזה. סבבה. לא משנה, נכון, מה אני לא, ונגיד שאני כן, זה לא לזה משמעות. השאלה, מה אני יכול לתת לך? נכון. אני אתן לך, אתה תבדוק אם זה עובד, עובד, לא עובד, לא עובד, זה הכל. לא, בדרך כלל שבן אדם... אני לא כזה. מלמד משהו, אז זה... אז אם זה, אני יוצא מן הכלל, אני יוצא מן הכלל. לא, אבל לא צריך להוכיח, אתה יכול לבדוק. אני אומר לך, לך לברז, תפתח לי שמיים. מה אתה יודע, או תוכיח לי. תבדוק, כן, לך תראה לי שמיים. לא, זה דוגמה שהיא סתם. בסדר, אני אומר לך, אני אתן לך שכל, שאתה תראה שאני צודק, לא צריך פה מה להוכיח. תמשיך, אני עוקר אחריך. בסדר, בסדר, אוקיי, אז הטיעון שלי אומר... רגע, אז לא סיימתי. הוא הולך להסביר כמה אמרתי מה אתה התכוונת. אז תסביר, אוקיי, אז מה... אני חושב שאתה רוצה להגיד. שבעצם את החוויה עצמה, אתה יכול לדעת את התיאוריה, כי יכול להיות כל זה, אבל בגלל שהדברים שם הם לא באמת נמצאים שם, זאת אומרת, אין שם, יש הרבה שאלות שהן לא פתורות. זה מה שאמרתי. אתה תשים לב שאתה מתחיל להוסיף, נכון, אבל בסוף אמרתי משפט קצר, אמרתי כדי להגיע לחוויה בשלמות צריך. כדי להגיע לחוויה בשלמות צריך משהו בשלמות. כן. נכון, זה כל מה שאמרתי. הבנה בשלמות, זה אומר שאם יש לך שכל, שאלה קטנה ולא קטנה, זה לא מספיק בשלמות. בשכל אתה צריך להבין בשלמות את מה שאני אומר. מה זה נקרא להבין בשלמות? אז אני מתגלה לך שבתוכך יש מלא שאלות. בוא ניתן לך בפשיטות, אוקיי, תקשיב. אתה רוצה לחוות שתמיד אתה רוצה את הכל? מאוד פשוט. תדע לך, אתה חלק מהעולם, אתה חלק מהעולם, בסדר? אתה עכשיו נמצא בתוך חלום של עצמך, אתה נמצא עכשיו, פה כל זה, זה בתוך חלום שלך, כאילו אתה עכשיו ישן ואתה חולם את הכל, כל מה שהיה עורב יהיה זה אתה חולם את הכל, אתה כאילו אלוהים, אתה הראשון, ואם תבין את מה שאני אומר לך, אז תחווה את זה. זאת אומרת, אם היית מבין שאתה באמת זה שרוצה את הכל, אז אתה רוצה את הכל, אז אין לך בעיות. עכשיו אני רוצה לגלות לך אני רוצה לגלות לך גם צריך שאלות הכוח לעשות את כל העניין הוא לא צריך לעשות כלום אתה מסתכל אני רוצה לגלות לך שכל מה שהיה בעולם אי פעם כל מה שקורה בעולם בכל מקום שהוא וכל מה שיקרה אי פעם זה הכל אתה אחרי לזה אם עכשיו אני מחאל לך כסף אתה אומר אני לא רוצה שיהיה לי כסף אני רוצה כסף אז אני רוצה לגלות לך, תדע לך, זה שאין לך כסף, זה בגלל שאתה רוצה שלא יהיה לך כסף. מלכתחילה בבחירה חופשית מלאה, אתה בוחר שלא יהיה לך כסף, למה? כי אתה, שאני אומר אתה, אתה לא יודע מה, אני לא רוצה, אני רוצה שיהיה לי, נכון? כן. אבל שאני אומר אתה, אני לא מדבר על מי שאתה חושב שאתה. בדיוק. אני מדבר על מי שאתה באמת. לעני אלוהה שלי או... בדיוק, כן, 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 כן. כאילו אתה, אתה זה כאילו כמו פיצול, אתה כאילו מפוצל. אתה כאילו גם אתה, בגוף הזה, בשכל הזה, אבל... יש הארי הגבוה יותר. יש עוד, אני הגבוה יותר שהוא הראשון, הוא אלוהים הראשון. הראשון, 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 הראשון זה אתה. אבל כשאתה אומר אתה, ואתה, כאילו כשאתה מדברים על הארי הגבוה שלי במרכאות, זה גם מדבר, אז כאילו, הוא לא שונה מהארי הגבוה שלך. יפה, אותו אחד, יפה, נכון, אנחנו קוראים לו שלך. הוא דבר על אותו הארי הגבוה. נכון. אז גם אתה יכול לתצות מה שאתה רוצה בעצם. כאילו גם אתה יכול לתצות מה שאתה רוצה בעצם. הוא גם לא שונה מהכיסא הזה. אני לא מבין אותך. אז אנחנו נזמין לך, כן, לאט לאט. הוא גם לא שונה כאילו אתה מדבר מכל דבר, מהלמכם מהדרגים הכי קטן, מכל המציאות עצמו אפילו, מכל המציאות עצמו הוא לא שונה. הוא אומר, הוא השורה של כל המציאות. אז למה אנחנו מדברים בלשון כזה של כאילו, מה שאתה תרצה במציאות, אני זה המציאות, אז למה אני אומר כאילו, אם אני הגבוה שלי, הוא רוצה על המציאות. אתה תדבר בכל, כשאומר אתה, תגיד אתה אלוהים או אתה, אתה. אז אתה לאט לאט, חכה.
כן, לאט לאט, תבין, בסדר, לא קרה כלום, לא קרה כלום, תקשיב, בוא נסביר לך. תגדיר שאתה אחד זה... בוא נסביר לך, תקשיב, נסביר לך, ואז דרך זה יראה לי. נגיד שאתה עכשיו צחי, ישן חולם חלום. ובחלום אתה חולם שמישהו, נגיד, גונן לך כסף, רק מזה, נגיד. מי גרם לכך שיגנבו לך כסף בחלום? מי עשה את זה? אני. אני שישן או אני שבתוך החלום? אני שישן. יפה, אתה מסכים איתי שמי שאתה ישן יש שני אני? כן. יש אני אחד בתוך החלום, שהוא חושב איך דפקו אותי והוא מניה גנב לי כסף. ויש את זה שקובע. ויש כמו שקובע שאם אני אקרא לו צחי הוא יקור, הוא פה, הוא לא שם, נכון? ההוא צחי גנבו לו כסף שם, ואתה פה נמצא שניים. אני מספר לך כל הדבר הזה פה, תורף כל החדר הזה, כל העולם, זה חלום. שיש אני אחד למעלה, תשקיף אותך, סגנות. יש אני אחד למעלה גדול של כולנו, אותו אחד. הראשון, אנחנו בתוך כאילו מחשבה של הראשון. אוקיי. אז עכשיו ברגע נגיד שהוא רב איתך, לדוגמה. הוא קבל. זה אתה, מי שאתה באמת. לא הבנתי, זה מסלול מי שאתה באמת עכשיו. אני אסביר לך, אני לא בטוח. תעצור, תעצור, בוא נעצור. בלבלת. אל תגיד, בלבלת להגיד בלבלתי. קח תחלות עליך, לא עליי. בסדר? עכשיו בוא נתקדם. אתה עכשיו בחלום, ישן חולם חלום, מישהו גונה לך כסף. אתה מתחיל לריב איתו. אז פתאום בא לך מישהו, הוא אומר לך, אתה יודע, אתה בכלל בתוך חלום. מי שאחראי לזה שגנבו לך את הכסף, זה אתה. אתה אומר, מה זאת אומרת זה? אני אומר לך, אתה תנסה לחשוב רגע. אתה לפני כמה דקות הלכת לישון, וזה עכשיו אתה מנהל פה את ההצגה. מה אתה לחוץ כל כך? מה אתה רוצה לנו? זה אתה אחראי לזה. מה אתה מבין לזה? איך אתה חווה את זה אחרת? אם באמת הייתה... אתה אומר, מה זאת אומרת? מה אתה עובד עליי, נכון? כי בחלום אתה לא קולט, מה זאת אומרת, הוא עובד עליי, זה לא אמיתי. אתה אומר, מה זאת אומרת, תביא את הכסף, מה אתה אומר בית המוח, נכון? אבל אם באמת היית משתכנע שוואלה, אני גולל בחלום של עצמי, אז זה היית נרגע. כי לא יכול לבוא לך כלום, מייקי, אני אגיד, תורם לך זאבים, באים. תגיד, אתה עכשיו חולם חלום, לבוא לך זאבים, אתה מפחד מהם, אולי נפמות, אולי נעמות. אז אני אומר, רגע, מה אתה מפחד? הזאבים האלה, זה אתה. תראה, כשאתה חולם חלום, אתה ישן פה, חולם חלום, נמצא לי פה. הבנתי, אבל... לא, אני רוצה להרחיב את זה עוד טיפה. אוקיי. עכשיו, בתוך החלום, נגיד שאתה רואה זאבים, אם אני מטורף אותך, לא רק שאתה שפה, הראשון, אחרי לזה שהזאבים רוצים לטרוף את צחי שבתוך החלום, אלא שהזאבים, מי הם באמת? הם גם צחי. האם צחי הזה שבחלום, הוא יותר צחי הזה מאשר הזאבים? לא, כי הזאבים וצחי והרחבים והשמש זה הכל אותו צחי שבחוץ, נכון? Okay. הכל, כולם, איפה כל האירוע מתרחש? בתוך צחי שבחוץ. Okay. יפה, אותו דבר פה, אותו דבר פה, אותו דבר בדיוק. עכשיו, אתה לא אומר, מה זאת אומרת, הוא לקח לי, עשה לי, אכלו לי, שתו לי. אבל אני רוצה להסביר לך, תקשיב, זה הכל, אתה רוצה את הכל. יש מעל עוד פרספקטיבה. יש תניה גבוה. רק חכה, אתה הבנת? חלקית. הבנתי, אבל כמו צחי שבחלום שלא מאמין, גם אני לא מאמין לך עכשיו. ברור שאתה לא מאמין. אחרת המצב היה כל כך פשוט. נכון. אבל אתה יודע מי אחרי לכך שאתה לא תאמין לי? צחי שחולם את החלום. עכשיו לי, אני לא, עכשיו לי, אני לא לחוץ מזה שאתה לא מבין אותי. אתה יודע למה? כי אני יודע שאני רוצה שאתה לא תבין אותי. אני רוצה שאתה לא תבין אותי. הבנת? לכן לא אכפת לי שאתה לא מבין אותי. ואף על פי כן, אני רוצה שאני אז רגע, אז בעצם מה אתה הבנת? אני הבנתי בעצם שזאת אומרת כל מה שאני קורא, כל מה שאני עושה פה מה שאני חי, רוצה, ירצה בעתיד רצים לא רק אתה, היא, הוא, הם, כולנו כולם, לא משנה עכשיו נגיד אני ספציפית זאת אומרת, זה בעצם כל זה, זה בא לידי ביטוי מהאני הגבוה שאני זה ביטוי של אני הביטוי של הגבוה מעליך, החלטת שאני אבוא לפה היום לא, כל מה שאתה נכון, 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 אולי כן. רגע, בולשיט מה? מקובל עליי שזה בולשיט. מה בולשיט מזה אבל? זה אין דבר כזה. אין דבר כזה. אולי תגידי אלוהים, אבל... תעצור, אין דבר כזה. זה אלוהים. זה עדיין אלוהים. כאילו זה ש... רגע, תעצור. עוד פעם תסביר. אתה תמיד... תגיד, אלוהים לא בא, אני יודע. רגע, חכה, שנייה. זה בולשיט שמה? תגדיר איפה חלק של הבולשיט. הוא לא הבין עד הסוף.
אתה הבנת את הסוף, חכה, אתה לא מדבר שאלה. אבל בערך, חכה. איזה חלק פה לא הגיוני לך? איזה חלק פה לא הגיוני? חוץ מזה שזה נשמע לך מה שאלה. שאלה אני אחד שקובע כל מה שאלה פה. כי? ואני בעצם סתם חייל ב... אתה לא חייל, זה אחד, אתה כמוני כמוהו, זה אותו דבר. אוקיי. עכשיו אני שואל שאלה. כשאתה בתוך חלום, איך היית רוצה לקרוא לזה שחלם את החלום? היית רוצה לקרוא לה, אני רוצה לקרוא לה צחי שישן בבית. אתה מסכים איתי? מצד אחד אפשר לקרוא לו, זה צחי, זה מישהו זר. כן. אבל מצד שני, זה בעצם אתה. אוקיי. נגיד, תחשוב שלאצבע הזאת יש תודעה. נגיד שיש לה תודעה, והיא זזה. היא שואלת, למה אני זזה? אז מישהו בא ואומר לה, תדעי לך, את אומרת, אני מתכוונת לאצבע, אבל זה לא אצבע, את זה חלק מהיד. ואת זה חלק מהגוף, נכון? נגיד שהאצבע הזאת עכשיו זזה. רואה, האצבע זזה. עכשיו, נגיד שיש לו תודעה, תחשוב שהחלק הזה יש לו תודעה, בסדר? תחשוב שיש לו תודעה. וכשהוא אומר, אני מתכוון לחלק הזה, זה הגוף שלו. והוא מבחינתו יש לו גוף, הוא זז ועושה פעולות. ואז הוא עכשיו שואל, למה אני זז? הוא שואל את עצמו, למה אני זז? אז פתאום הוא אומר, רגע, אני זה לא זה, אני זה כל הגוף. אוקיי, אבל זה לא תורה היום. זה ברור שזה תורה היום. אז אני רוצה להגיד לך שגם אתה, גם אתה שאתה אומר, זה אני. אוקיי. זה חלק מיותר גדול. אוקיי, אז בוא נגיד שאני מסכים איתך. רגע, מה הבנת לפניכם? לא, אז מה החלק של בולשיט? איפה נכנס פה? שאני לא באמת מאמין שיש עוד לבל מעליי ש... יש עולם, אתה בתוך חדר? מה זה? אתה בתוך חדר נמצא? כן. חדר בתוך העולם? כן. העולם בתוך המקום, בתוך היקום. אתה חלק ממשהו גדול יותר, זה הכל, זה כל כך מורכב. אוקיי. אז איך זה עובד? זה עובד ככה. קודם כל, כשאני אומר לך או לכם, תחקרו מאיפה הרצון מגיע, זה עובד ככה. בשלב הראשון הבן אדם חושב, למה אני רוצה... רוצה לגמרי צורך. כן, לגבי איך מגיע הצורך. תחכה. אני גם אסביר, כאילו, לגבי על... תחכה שנייה. זה מעניין, כאילו, שאלה... צורך מגיע מהיצר שלנו. מה? דעה? צורך מגיע מהיצר שלנו. והיצר איפה מגיע? היצר מאיפה מגיע? מה הרצון? הרצון איפה מגיע? מה תודה? תודה איפה מגיע? בסוף זה מגיע מהעולם, בסדר? אוקיי. איך שאתה צורם את זה? בסוף אתה חלק ממערכת, איך שאתה צורם? אוקיי. ויש שם איזה בורק קטן שזז, הוא בטוח שהוא עושה ריצה, הוא לא עושה ריצה, זה הרכב זז, והוא זז כחלק מזה שכל הרכב זז. נכון, כשאתה רוצה, עושה, חושב, הולך זה, זה הכל חלק מתהליך יותר גדול. זה אני יכול... רגע, לא. מה הפואנטה? לא הבנתי מה הפואנטה. הפואנטה היא להביא אותך לחוויה, שכשאתה הולך, זז, חושב ורוצה, ושאתה מתייחס לחיים. לא להתרגש כי מישהו קבע את זה, או שככה הטבע רצה. לא. אוקיי. לא. הטבע רצה, אתה כועס עליו. אני רוצה להביא אותך למצב שכשאתה תראה את השם מזורחת הבוקר, אתה תגיד זה אני עושה. שאני אקח מה? כשאתה תראה את השם מזורחת הבוקר, אתה תגיד זה אני עכשיו עושה את זה. אוקיי. למה? כי אתה תהיה מחובר אדם בחוויה שלך, זה כמו שהאצבע מפסיקה לחשוב שהיא זה אצבע, והיא מבינה שהיא זה הגוף. אז אני רוצה שאתה תפסיק לחשוב שאתה זה צחי הזה, אתה תמיד אני, זה הכל. שכשתגיד את המילה אני, אתה תחווה משהו יותר גדול ממה שאתה חווה שאתה. נגיד שקורה לך עכשיו משהו בחיים, אתה הולך למקום עבודה, מפטרים לך דוגמה, אוקיי? זאת אומרת, אני לא רציתי את זה. מה שאתה אומר, אני, אתה מתכוון רק לצחי, אתה לא מתכוון למציאות, כי המציאות רצתה שיפטרו לך. אני רוצה שכשתגיד אני, אתה מתכוון, אני המציאות, רוצה שיפטרו את צחי. אבל אז זה כבר לא נגד רצונך. הבנת? כן. מה הבנת? שאתה רוצה שברגע שקורה משהו כמו... נגיד, אוקיי. תן לי מה. תאונה, נכנסו בכם תאונה. כן, כשנכנסו בתאונה, אז אני אגיד, זה לא... לא שתגיד שתחווה את זה, כאילו. כן, שאני חווה שזה מה שצחי רצה. כלומר... לא מתאים שצר, זה מה שאני אעזור לך מצטע. זה מה שאני החלטתי. אבל בתור מי תגיד את זה? בתור המציאות. אוקיי. עכשיו, איך להגיע לחוויה הזאת? זאת השאלה למפתח. אוקיי. כן, עכשיו תגיד את מה רציתי. ש...
שגם כשאני משתמש במונח אני הגבוה זה באמת כאילו אני גבוה, זאת אומרת עדיין יש... אנחנו סתם קוראים בזה אני גבוה, אין לזה משמעות, מבחינתי הכוח הראשון שעושה הכל. זה מהיר, זה לא מהיר. זה לא מהיר, איך תקרא לו, אני לא יכול איך תקרא לו. אז בכל אופן מה ש... זאת אומרת, כל מה שאני כרגע בעצם עושה בחיים, גם אני כרגע לא מבין את מה שאתה מדבר, הכל. בעצם כל זה בא לידי ביטוי, ממנו, כאילו מהראשון. כן, כן. הראשון בעצם כאילו אני הצינור, אני כאילו סך הכל הצינור שעובר דרכו. אתה מתחיל להבין אותי לאט לאט, כמעט אתה מבין אותי. אוקיי, כאילו נניח סלום, אני הצינור שלו, ואני כאילו, זה הביטוי שלו דרכי. אני אתן לך דוגמה. הביטוי שלו דרך כולם בעצם, אבל עדיין זה לא משנה כאילו, כי כל הזמן בעצם, כמו שאז אמרת את הקטע, אנחנו נשאר. בוא תחדד, אתה זה כמו הקרנה של משהו. כן. תגיד שמכירים אותך, עושים לו ברם. אני אומר, אנחנו כאילו סרט. לא. נגיד שעושים הולוגרמה, אתה יודע מה זה הולוגרמה? אתה הולוגרמה. אתה בטוח שזה, אז הנה, ואני מלך, וזה, ואתה הולוגרמה. מישהו שם לוחץ בכפתור, אתה נכנס, ועושה לך שדם. אתה בטוח שאתה רץ, ואתה עושה, ותראה מה עשיתי, ואתה רק הולוגרמה. הייתה לו שאתה לא שונה ממני. בגלל זה שאתה לא שונה ממני, אתה אותו, אנחנו אותו. אנחנו אותו. נמצאים אותו, ואותו אותו. לא תאמין, אנחנו לא שאתה לא שונה ממך, אנחנו לא שונה מהרצפה, לא שונה משום דבר. לא שונה, למרות שהיית בטוח שאתה יותר נשגב מהרצפה, אתה לא יותר נשגב. אז בעצם כאילו אין פה כלום. אתה לא מכיר עצמך. אז בעצם כאילו אין פה כלום, זה הכל ביטוי של אחד מסוים שכל מיני מתבטא עם עצמו. כן. וכל מיני זה. כן. אז מה הפואנטה שלו בכלל? כאילו מה הפואנטה שלו? קודם כל אני מדבר על השאלות, דבר על עצמך, אני מדבר עליך. אבל אני... בוא ניקח לך את התשובה. אני נפרד ממנו כרגע. תתקרב. אתה לא רוצה שהוא ידבר עליו בגוף שלישי וידבר על עצמו בגוף ראשון? לא, אני מתכוון שהוא מדבר על אלוהים שיבין שהוא מתלונן על עצמו. למה? כי זה אתה. אתה אלוהים. אתה הראשון. אני רוצה להסביר שתקשיב, תתרכז. למה אני... הרי הוא ישות אחת, נכון? תעצור. למה הוא החליט לחלק את עצמו? תעצור. למה הוא החליט לחלק את עצמו? תעצור. הוא לא מדבר אבל על אלוהים. לא, תעצור שנייה. אתה יש לך עכשיו מלא שאלות על מי שמכיר את ההולוגרמה. לא, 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 שאלה אחת. הבנת שאלה? לא, אבל יש עוד שאלות. בוא נוסיף עוד. נגיד שיש לך אחד, יש עוד שלוש. נעניח, אוקיי, נגיד שיש עוד שאלות. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. כמה דברים. דבר ראשון שתבין, שכל השאלות שאתה שואל עליו, על זה שאחרי לכל מה שקורה פה, אתה בעצם שואל על עצמך. סתם שתבין, מדע קטן כזה שולי, תדע שאתה מתדבר על עצמך. בסדר? שאלה הדבר הראשון. דבר שני אני רוצה לתת לך, עוד דבר. אתה תקבל את התשובה לשאלות האלה רק אחרי שאתה תהיה בחוויה שהוא זה אתה. אבל לפני כן לא תקבל את התשובות. לפני כן אתה יכול לבלבל את המוח כמה שאתה רוצה. אתה לא תקבל את התשובות האלה? לא תבין אותן. אני אתן לך את התשובות, לא תבין אותן. התשובה היא שזה אחד. אין הבדל בין לפני לאחרי. אתה לא רואה שאתה אחרי. תמתין. התשובה היא שאין הבדל בין לפני לאחרי, אין זמן, אין מקום, אין שאלה, אין תשובה, אין קדימה, אין אחורה, אין שום דבר. בסדר? אז אתה לא מבין מה שאתה רוצה. אתה רוצה לחוות את זה כמו שהוא מבין את זה? אתה צריך קודם כל להתחבר לתודעה שלו, ואחר כך להתחיל לשאול למה הוא עושה. אז בשביל זה אני צריך להפסיק לשאול שאלות? מה נוגע לזה? פסיק לך את זה בכלל? לא, לא, לא. אז תעצור. זה עובד ככה. כשאתה אוכל, יש פה שתי ישויות. יש ישות אחת שזה אתה. אתה הדמות המצוירת שבחלום, שהם מוכרים אותה. למה? הצינור שלו, אתה תגיד לא משנה. השיקוף, הדמות, ההשתקפות, התמונה, אתה רואה, נגיד, יש שם עוד אחת, אתה רואה עוד אחת, אתה שם. דוגמה, נגיד שעכשיו ברור, יש לו גם תודעה, תסתכל שנייה. שעכשיו מי ששם יש לו תודעה. אוקיי. והוא שואל את עצמו, אבל מי מזיז אותי? אני אומר, אתה יודע, זה מישהו אחר מזיז אותך. אתה כאילו הדמות ששם. אתה לא באמת קיים, אתה חושב שאתה קיים, אתה קיים, אתה לא קיים בו זמנית. אני גם בכל הדמויות, אני זה גם יכול להיות אתה, כי זה אותה דמות אחת בעצם. לא, ראשון, מצד הראשון, אה? לא. שנייה, מצד הראשון, זה הכל הדמויות שלו. נכון, יש אחד שהוא משתקף לך בכל מה שאתה רואה. כן, בדמויות. עכשיו תתרכז טוב. יש פה שניים, יש את הראשון ויש את כל השאר. יש כאילו את המציאות. את המהות, את הראשון, את האלוהים, יש את כל השאר. בסדר שהם כאילו, והכל יוצא ממנו, עד כאן הבנו? כן. עכשיו תתרכז. אם אתה רוצה להיות בשקט פנימי, אתה צריך לא רק להבין שאתה הוא, אתה גם צריך להבין אותו, גם להבין למה הוא עשה, למה הוא עושה, למה הוא מפצה, למה הוא מוקרין, מה? ברור. כאילו, מה זה ברור? שום דבר לא ברור, אני אומר לך שככה צריך, אתה צריך להבין הכל. נכון, כן. עכשיו, מבין את המכונה, איך היא עובדת, אז אתה תבין גם איך לעבוד. אתה צריך להבין מה ראשון. כן. לא, אתה לא שבין איך לעבוד איתה, אתה תבין איך לנוק ממנה. אוקיי.
אותו דבר. בוא נתתת. אבל אני לא יכול לדעת את זה, עד שאני לא אגיד בחוויה. תקשיב, תקשיב, אל תקפוץ, תקשיב עוד פעם. מה אתה צריך לעשות כדי להבין למה אלוהים רוצה שעכשיו הדבר הזה יזוז לשם וזה? איך, מה לעשות? תהליך הוא כזה. שלב ראשון, אתה צריך להסתכל על מה שאתה עושה. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו, נכון? כן. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? למציאות או אליך? כשאני אומר אני? אני מתכוון לאני, מה זאת אומרת? לך. כן. לגוף, לדמות. נכון? יפה. אתה רוצה לחקור למה המציאות כולה עושה את מה שעושה, נכון? כן. כדי לגלות את זה, אתה קודם כל צריך לחקור למה אתה עושה את מה שאתה עושה. אתה צריך כשאתה אוכל, למה אני אוכל, למה אני שותה, למה אני זז, למה אני רוצה לחזור לבחורה. רגע, תקשיב עד הסוף. הבנתי אותך, צריך להבין כל מיני. אתה תקשיב עד הסוף. טוב. אתה צריך כל רצון. יש פה שני תהליכים מקבילים. אלוהים רוצה שהשמש תזוז מן השמאלה, ואתה רוצה להזיז את הלחם מן השמאלה. זה מקביל. עכשיו, אם אתה רוצה להבין אותו, למה הוא מזיז את השמש, אתה עוד לא מבין למה אתה מזיז את הלחם, איך תבין למה הוא מזיז את השמש? למה הוא מזיז את כל כדור הארץ? איך תבין את זה, אם אתה אפילו לא מבין למה אתה שותה מים? לכן, שלב ראשון, אתה צריך להסתכל לתוכך, ולנסות להבין למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה לחזור לבחורה, למה אני לא רוצה, למה אני רוצה כסף, למה אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה למות, למה אני כן רוצה לחיות, כל למה אני רוצה את זה. קודם כל תבין מה קורה בתוכך. עכשיו, לאיפה זה יוביל אותך? עכשיו, לאיפה זה מוביל? השאלות האלה שבאים שואל את עצמו, למה אני רוצה? מאיפה רואים הרצונות שלי? וכל תשובה, למה אני רוצה לחיות? כי יש בזה ממשות. וכל מיני תשובות כאלה, בסדר? הוא אומר, אז למה יש בזה ממשות? אבל למה אני רוצה את הממשות? כלומר, ולמה, ולמה, ולמה? עד שבסוף אתה מגיע לזה שאין לך תשובה, נכון? כן. יפה. עכשיו, כשאתה מגיע למצב שאין לך תשובה, אתה שואל, למה אני רוצה? ולמה אני רוצה? ואין לך תשובה? לאיפה זה מתקדם מפה? זה עובד ככה. כל הזמן שאתה משקר את עצמך, שאתה חושב שעוד יש תשובה, אז אתה לא מתקדם משום מקום. אבל אם אתה מבין שאין שום תשובה למה אתה עושה, זה מעביר אותך להבנה שאתה עושה כי יש משהו שגורם לך לעשות שהוא מחוץ עליך. קודם כל, אתה פעם ראשונה מבין שאתה חלק ממנגנון, שאתה הולך, זז, יושב, שוטף, חושב, זה, קודם כל, זה לא מי זה אני. אני, אבל אני מופעל מבחוץ. קודם כל תכיר בכך. זאת אומרת שכרגע אין לך שום שליטה ושום בחירה. ברצון. רגע, אני רוצה להסביר אותך. זה ברור מה שאתה אומר. מה כל כך ברור מזה? לא אכפת לי, אל תתקדם קדימה. כי זה לא, לא, לא תתקדם קדימה. לא, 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 תעצור, אני אסביר אותך. אני אגיד שאלה אותך, למה את רוצה לעבוד? למה את פה למד שם? בסדר? ובסוף לא יודעת למה, נכון? עכשיו זה נכון? בסוף זה מגיע ללא יודעת למה אני רוצה. עכשיו זה עובד ככה. כל זמן שאת חושבת שאת יודעת למה את רוצה, ואת אומרת, אני יודעת טיפש לא מבין אותי, את נשארת עד בטיפשות, בסדר? אבל אם את באמת לא תביני למה את רוצה, רגע, למה באמת אני רוצה? למה אני רוצה ממשות? כמו זאת שאמרה, משיפז, מה אני רוצה, למה אני רוצה לחיות? כי זה שם ממשי. אבל מה, טוב, אפשר. מה, דבר, דבר. למה אני רוצה לאכול כדי להתקיים? למה אתה רוצה להתקיים? אתה, בוא ניקח לך, למה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול למי לפעמים? למה אני רוצה להתקיים? כי טוב לי. מה תוכל? טוב לי מקום. להתקיים. למה, למה זה תוכל להתקיים? כי אתה לא רוצה למות. מה? אם היית רוצה למות, ואני יכול לתת לך, היית אוכל? לא, לא, לא. מה זאת אומרת? מה? מה זאת אומרת? אתה אומר, למה טוב לי לאכול? כי קודם כל זה טעים לי. זה כיף. למה זה טעים לך? כי אתה רוצה את זה. מה זה? למה, אם לא היית רוצה את זה, למה היית אוכל? מה? אם לא, אז למה אתה אוכל? כי אתה רוצה בסוף. ולמה אתה רוצה? כי זה עושה לי טוב. אבל זה עושה לך טוב כי אתה רוצה. למה זה עושה לך טוב? כי זה גורם לך ליהנות, נגיד. נו, כי זה עושה לי טוב, משהו שגם ליהנות, זה טוב. ואתה רוצה ליהנות, נכון? נכון? כן. ולמה אתה רוצה ליהנות? כי זה עושה לי טוב. ולמה אתה רוצה שיהיה לך טוב? כי ככה כיף לי שאני טוב לי. אתה תתרכז במה שאני שואל. אתה רוצה שיהיה לך טוב? נו. כל מה שאתה עושה זה כדי שיהיה לך טוב, נכון? נכון. אבל למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? למה שלא תגיד את זה? זה נותן לי הנאה. אבל כי אתה רוצה הנאה? לא, לא כי אני רוצה, כי זה נותן לי הנאה. אז מה? אם היית מזוכיסט, היית רוצה גם, היית גם רוצה ליהנות? לא, נכון? אתה לא מזוכיסט אבל, נכון? כן, אבל... אבל למה אתה לא מזוכיסט? מה זה? תקשיב. כי זה לא עושה לי... אתה רוצה שיהיה לך טוב בפשיטות, רוצה לדבר לך בקיום. הבנתי את כל מה ש... לא בקיום, אבל... תעצור אותה. הבנתי את כל מה שדיברת עד עכשיו, והבנתי לאן אתה רוצה להתקדם. בדוגמאות האלה,
אני מאוד, אני מאוד אשמח. אני פשוט מבין את הכוונה שלך, ואת כל הדרך, את כל מה שדיברת עד עכשיו הבנתי. אז יש את הקטע שאו שאני בעצם מתקדם, אני יכול להגיד, אוקיי, אז אני מגיע למצב שאין לי באמת את התשובה ללמה אני רוצה לאכול, או למה אני רוצה את זה, ואין לי תשובה לשום דבר, ואז אני בעצם יבין שיש אני מעליי, שהוא מחליט בעצם את כל הדברים האלה. לא, אני מעליך, מבחינתי תמיד שהעולם מחליט. אוקיי, זה המציאות. הוא ב-DNA שלי. אלוהים, לא משנה. מישהו מעליי שהוא מחליט בעצם את כל מה שאני עושה. מפעיל אותך. מפעיל אותי או דברים כאלה אחרים, ואז אני בעצם יכול להתקדם לשלב הבא. נכון. אוקיי. אז אני יכול להאמין את הדרך הזאת שאתה אומר, ואני יכול גם לא להסכים איתה. נכון, אז בוא נגיד. אז בינתיים אני מסכים איתך, כי אני רוצה להתקדם שלב. לא, לא מסכים איתך. מה זה? אתה שואל שאלה אחרת. אתה אומר, למה שאני אגיע למסקנה שמשהו מפעיל אותי, אלא אני מפעיל את עצמי. נכון. ברור, אז בוא נסביר לך. אוקיי. כל אחד פה חושב שהוא מפעיל את עצמו, אחרת כל אני בשלב הבא. אז זה מאוד פשוט. אתה רוצה שיהיה לך טוב, אני אתן לך את הנוסחה המנצחת שיהיה לך טוב תמיד. תיפטר מהרצון להרגיש טוב. אוקיי. כן, מה אוקיי? אני מקשיב לך. אף פעם בן אדם בחיים לא מרגיש רע, אתה יודע למה אנשים מרגישים לך רק בגלל סיבה אחת, כי הם רוצים להרגיש טוב. אם אתה מצליח להיפטר מהרצון להרגיש טוב, אתה מרגיש תמיד טוב. תחשוב על זה. מה אתה אומר, איך נשמע לך עדים? תחשוב, אם אתה מצליח להגיד, מעכשיו לא בא לי להרגיש טוב, מה שקורה קורה, אתה תמיד טוב לך. תחשוב. ואם לא, ואם אתה לא תגיד תמיד טוב לי הכל, אתה תמיד תרגיש משהו חסר לך. אתה אומר כאילו לקבל את הכל באהבה. לא באהבה. כן, כן, אתה יכול לעשות את זה. אבל הכל, תמיד, לא משנה מה... אח שלי נהרג, אני מבסוט. הורגים אותך, מתעללים בך, הכל טוב לך בשלמות. אתה אומר, הלוואי שזה יקרה. נפלתי, נפצעתי, נחטפתי, אני... לא רק זה, אתה רעב, אתה אומר, זה טוב, אני לא צריך לאכול. אתה זה, הכל טוב, יש לך. עד שאני אמות בסוף. אבל טוב לך. טוב לך, אבל תמיד. טוב לי גם אמות. נכון. הכל טוב. נכון. אוקיי. נו, מה לדעתך על זה, אתה מסוגל? מה זה? לא, אני אסוגל. יפה. אוקיי. אז למה אתה מסוגל? אבל אתה שולט בהגר הצעה. אתה יודע למה אתה לא מסוגל? למה אתה לא מסוגל? למה לא מסוגל? כי אני לא מאמין בזה. במה אתה לא מאמין? ומה אתה כן מאמין? אתה רוצה שיהיה לך טוב? לא. מה אתה כן רוצה? יש משהו שאתה רוצה? מה מניע אותך? אתה רוצה שיהיה לך טוב, נכון? אתה רוצה ליהנות. יש טריק. אם אתה תגיד לעצמך, הכל טוב לי, אתה תמיד תהנה. אוקיי. נו, אז תעשה את זה, נכון? זה נכון מה שאמרתי? לא, אני לא יכול. הרגשות משתלטים עליי. משתלטים? מי משתלטים? איפה משתלטים? איך משתלטים? תשלוט בהם. אני לא מכיר בן אדם שיכול לעשות את זה. אתה הראשון שתעשה את זה. אני אומר לך שאתה יכול...